בואו נראה את תמונת היום שלנו, היא קצת פחות יפה, היא קורית מהנגב, שימו לב. אבוק יל מלך, אבוק יל מלך. לדבר הזה שאתם רואים קוראים פנטזיה, וזה בדרך כלל היה נערך על גמלים בכל מיני מקומות, אבל עכשיו באמצע היום כחלק מתהלוכת חתונה אנשים יורים ברובים אוטומטיים לעבר השמיים, חלקם רעולי פנים. זה קורה בישראל, אגב, בנגב הישראלי. כן, ענבל. אנחנו לא באמת מזועזעים ואנחנו לא באמת מופתעים. כי הנשק במגזר, בין אם זה בדואים ובין אם זה שכונות ערביות בירושלים או ברחבי הארץ, משטרת ישראל לא נכנסת לשם, לא אוכפת. מה שהם עושים, אנחנו היינו יושבים מאחורי סורג ובריח. אין חדש. אני אשאל אותך, דרור, כי אחת הטענות הרבות של הציבור הערבי למשטרה זה שהיא לא אוכפת. שהיא אוכפת ולוקחת נשקים, אומרים, אז כבר היא כועסים. אבל אתה רואה את הדברים הללו, זה לא מריח מריבונות. לא, הרבה משילות והרבה ריבונות אין פה. אולי אפשר, מה שהיה בפרומו עם הסינים של העברות תנועה, אולי לתת לבדואים שהתוודו בפייסבוק. וידועים, פוסטים, ניתן להם לייקים ועד הדרך. למה נראה לך שהם חוששים מקנס או ממשהו, ממישהו לא חוששים מאף אחד? הם לא חוששים מכלום, זה no man's land שם, אין חוק ואין מדינה ואין כלום. אנחנו יודעים על מילואים ניקים, נכון? כל הסיפורים שגונבים להם, המדינה לא שמה. המדינה לא שמה, והמדינה דווקא רוצה ומוכנה לתת גם ולהגיע איתם להסכים, אבל זה כבר לא קשור לאדמות. זה באמת התנהגות פרועה, מסוכנת, שאתה שואל את עצמך, המשטרה יודעת לעצור את פרחן, אבל לא יודעת לעצור פה. אבל חברים, אפשר גם אחרת. הבוקר אני הייתי אמור להופיע בבית משפט השלום בירושלים, בתיק חתונה, ככה זה מופיע בקלסרים. שמה זה תיק חתונה? היו להם כמה נערי גבעות, שאני לא אהבתי מה שהם עשו, נופפו בנשקים של צעצוע. כמובן, אף אחד לא ירה, אף אחד לא נגע. קראו תמונות, מאוד לא אהבתי. מה זה? אתה מדבר על חתונה דומה. נכון. כן, כן. יש פרקליטות בירושלים, יעקב הדין נתר, אומר להם השופט בתחילת המשפט, חבר'ה, תגיד, זה התנהגות פסולה. איתנו, הם פוחדים. מה פתאום? אנחנו לא ניתן לכם, זה תיק למאסר. ותחתן, החתן כאן כמובן כבר משוחרר, תחתן בחתונת הזה, עצרו. עכשיו תזמר עצרו. עכשיו משטרת ישראל והפרקליטות יכולה אחרת להיות גיבורים על יהודים. אני חושב שהם מפחדים. נכון, מפחדים. זה הסיפור. המצב הוא לדעתי כזה, משטרת ישראל נמצאת איפה שיכולה לעשות כסף עלינו, לכן היא תשים ניידות איפה שנוסעים מהירות, זה לא באמת משנה תאונות הדרכים, אבל היא חותכת את הכסף מאיתנו, והיא תלך איפה שהתקשורת הישראלית תיתן לה כותרות. לכן היא תעשה הכל כדי לצוד את נתניהו, כי זה נותן כותרות, ובשם הצייט של נתניהו אפשר להפקיר את עיר הסייבר באר שבע, ולתת לדבר הזה להתנהל. זו חרפה, זו בושה. שימון. עצם זה שלא עוצרו עדיין את הנהגים האלה. עצרו חלקם. עצם זה שהיום, אני אומר לכם, אני אגיד לכם סוד, עצם היום אנשים מכל מיני גורמי ביטחון מנסים לתת לכתבים סיפורים על תג מחיר. הם מצלצלים לעיתונאים ואומרים להם, אתם יודעים איזה יהודי רשם תג מחיר על איזה קיר, שכמובן זה נורא והיום. נורא והיום. זה הדבר הזה, תראו מה זה. זו, אני לא, תשמעו, שימון, כבר, יש יחידה, תן לי לספר לך משהו, יש יחידה לפשיעה לאומנית, זו ממשלת ימים, יש יחידה לפשיעה לאומנית במחוז שי. אגב, פעם שאל אותם שופט דרורי, פשיעה לאומנית, זה מה, זה גם ערבים וגם יהודים? אמרו לו, לא, זה רק פשיעה נגד ערבים. עכשיו, שם נתנו 80 תקנים, מיליוני דולרים שמים, וזו ממשלת ימים. איתמר, אתה צודק, אבל צריך להילחם, נדמה לי שגם דרור יסכים איתנו שאנחנו כמובן מתנגדים לתג מחיר ואנחנו תומכים בהחלטת המשטרה להשקיע בפשיעה הלאומנית. אממה, אתה אדם נוסע בנגב באוטו שלו באופן, אתה יודע, חוקי, ופתאום הוא רואה לידו בן אדם יורד צרורות ב-16. מה זה? בטקסס אין דברים כאלה. אם הייתי יודעת שהמשטרה שאחראית על אכיפת החוק פוחדת להיכנס אליי, פוחדת להתעמת איתי ולנסות לאכוף את החוק עליי, גם אני הייתי עושה מה שאני רוצה. זה כביש ראשי, זה אפילו לא בתוך הכפר. אז מה, אבל זה בשביל לחפש אותם ובשביל לעצור אותם צריכים להיכנס אליי. כביש ראשי באמצע היום. זה עניין של תרבות. אדם, זה כביש גם וגם נסיעה, ואני רואה פה עבירה חמורה יותר. הוא עבר על מעבר חצייה. אל תגיד. הוא עבר על מעבר חצייה. עבירות התנועה זה הדבר הכי פחות מתאים. לא, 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 לא,
בן אטיס תעבורה. זה הסיפור. אני יודע, אבל אני מאוד מודע, גם פה הוא יורה. ואחד הדברים שהכי נוראים, וזה צריכים בציבור הערבי, שבוודאי צופה בנו, במיוחד לציבור הבדואי, להבין שהסכנה היא לא רק לנהגים בכביש, הסכנה היא לציבור הערבי עצמו. בסוף מי שמת מהכדורים האלה, ומי שמת מהנשקים האלה, זה הציבור הערבי. שזה לא אותם ציבורים כמובן. לפני חודשיים ילד או ילדה בדואים נהרגו, לפני שנה בחתונה נהרג מישהו. חבר'ה, מצד שני המשטרה צודקת, ואני אסביר לכם למה. אם בסוף תגיע לאותו שופט, ידוע ודרום, אני אבטיח לכם למה השופט, למה יצא? זה בסדר, תן לי לראות את זה. המשטרה תביא את זה לשופט, לאותו שופט שאמר שראה עם סכין ניסיון לתקור. לא, זה שופט צבאי. לא משנה, שופטים, יש פה מספיק שופטים שגם זריקות אבנים לא עושים כלום, אוקיי? אבן לא הורגת. ואז השופטים, אבן לא הורגת בדיוק. וביצה. וביצה תלוי המזרחים. ביצה מעליבה. תדעו לכם, אין דבר יותר מסוכן מנהל כמזרחים. אבל יש לי רק שאלה, יש לי רק שאלה, במשמרת של מי אנחנו כאן, תגידו לי. אין מילים, אתה צודק. מי ראש הממשלה כאן? ממשלת ימין. גם ראש הממשלה נתניהו. הנה הדבר שאי אפשר להשיב בו, אתה כאן, אתה צודק. הנה, אי אפשר להשיב את השמאל. הם אשמים. הליכוד אשם. פויר, שמעת? אנחנו מסכימים? תמיד. סליחה, ראש הממשלה, ברגע שנייה. אחד אחד, אתם צועקים. אז עזבו את הציניות בצד, לא הכל מתנקז לראש הממשלה. ראש הממשלה לא מנהל את משטרת ישראל, ואני אגיד לך משהו, אם יעז ראש ממשלתנו נתניהו לגעת בשערה משערותיו של המפכ"ל, יגידו כעומק החקירות, יש לו היום את הצידוק, לא נכון, ממש לא. אתה יודע שהשחטו אותו ולא יש לו מילה. לקרוא לארדן מחר בבוקר להגיד לו, תראה, אנחנו ראינו את התמונות האלה, נגמר המשחק, נגמר. אני מניחה שלגיע, אבל רציתי לראיין את ארדן מחר בבוקר. אתה יודע מה התשובה? מה התשובה? הוא סיים את המילים שלו בתוכנית אנשים היום. הוא הולך ל-100 מיליון שקל, הוא הולך ל-433, יום יום עם הדלפות לתקשורת, על עוד פרשייה לנתניהו, לניידת משטרה אחת מדרום לבאר שבע, אין כסף. אלצ'ך, אתה עושה פשלות. לא, המפכ"ל כרגע... לפני, בוא, אתה יכול לקרוא לו המפכ"ל, עדיין, לא חבר.